חדשות ספורט יום רביעי 26 ביוני, רמזי ספורי הקשר חתם לחמש שנים בקבוצת הפועל באר שבע, נאחל לו המון בהצלחה, שחקן האדיר והמצוין הזה, הוא בן 24, קריירה התחיל במחלקת הנוער של הפועל תל אביב, בהמשך המשיך לקבוצות הבוגרות, הפועל תל אביב, בני סכנין, אשקלון, מכבי נתניה, בעונה האחרונה הוא שחק בקבוצת הפועל תל אביב, שם כבש 8 שערים עם 5 בישולים, כדורגל, קופה אמריקה, משחקי רבע הגמר של הקופה אמריקה הנערך העונה השנה בברזיל. ברבע הגמר התמודדו כאמור ברזיל מול פרגוואי. משחקים נוספים שיהיו ברבע הגמר הקופה אמריקה ונצואלה תתמודד מול נבחרת ארגנטינה. נבחרת קולומביה תשחק ברבע הגמר מול נבחרת צ'ילה. ובמשחק נוסף שיהיה ברבע הגמר של הקופה אמריקה, נבחרת אורוגוואי תשחק מול נבחרת פרו. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים, להתראות.